הסנטימנטים, אוי אוי אוי, כמה קומפלימנטים, אוי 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 אוי. שלום חברים, מה נשמע? קוראים לי אנזלקה, והיום אנחנו הולכים לעשות גרסת ג'אז לחברות שלך של עומר אדם. עכשיו, הקטע הוא שאני לא תכננתי שום דבר לקאבר הזה, חוץ מזה שאני רוצה שהוא יהיה ג'אז. עוד לא החלטתי על סולם, על הרמוניה, כל זאת ועוד. טוב, אחרי קצת מחשבה החלטתי פשוט לעשות את זה בסולם המקורי. דבר ראשון שאני תמיד עושה זה לחשוב על הרמוניה, וזה מה שאני אעשה עכשיו. יש לי פה עט, דף, קומסטר. עכשיו ללכת לכזה ויש לי אופי, ואז שיהיה שם ברייק טופים כזה. אני לא משהו בתיאוריה, אבל אני אנסה להסביר. סוג של האקורדים של המקור, אם אני זוכר נכון. אבל אנחנו הולכים ל מה שנותן לנו את האווירה הקצת יותר סניקית הזאת שאני אוהב. מנגינה שהיא כל כך פשוטה, יש לנו הרבה אופציות, בגלל שיש בה בעיקר 3-4 צלילים שהם כל הזמן בפוקוס של המנגינה וסביבה כל השאר סובב. זה נותן לנו המון אופציות מבחינה הרמונית, ועכשיו צריך לחשוב מה באמת רוצים לעשות עם זה. אחד הדברים שאני הכי אוהב לעשות בכתיבת הרמוניה זה פשוט לקחת חלקים מהמילים ולהדגיש אותם או לעקוב אחרי המשמעות שלהם באמצעות ההרמוניה. אז בשורה, והיא יפה וגם הופעה וקצת שכונה, אני רוצה לקחת את הקצת שכונה ולהכניס שם קצת שכונה. עכשיו, למה זה שכונה? כי יוני רכטר הוא ישראלי, הוא מהשכונה, וג'אז זה ז'אנר לועזי. אז יאללה, נחשב, I approve. עכשיו מגיע אחד החלקים שהכי מתאימים לג'אז בעולם, בגלל שהוא בנוי על הרמוניה של 2-5 כבר. לא שותר ולא משהו. כן, נראה לי שפשוט ניקח את ההרמוניה המקורית לחלק הזה, חוץ מכמה ש... להסתבך. הנה, עוד אחד מהדברים. לא רוצה להסתבך. הרבה פעמים אני רוצה לקחת דברים למקומות ג'אזים, ואז הרעיון שלי של לעקוב אחרי המילים פשוט עוצר בעדי, כי מחכה שתעלה השמש. זה בדיוק זה, זה גם אקורדים שמחים, והם גם עולים. אז תעלה השמש, אולי אני אשאיר את זה, אני לא יודע. אולי אני אעשה מחכה שתעלה השמש. כן, זה כנראה המהלך הכי יפה שיש. עכשיו אנחנו צריכים אקורד שאפשר להשתזף בו. תגידי, מה יהיה הסוף איתך? פשוט דורש 2-5 מבחינת ה... אני אפילו לא יודע להסביר למה, אבל זה פשוט נותן הרגשה נוסטלגית כזאת, וזה מסתדר כשמדברים על דברים שקרו בעבר, או שחוזרים על עצמם, כאלה. Cause it's the blues. פתאום חשבתי שאולי יש לי משהו יותר מעניין בשבילכם לראות מאשר את הפרצוף שלי. הנה רעיון שאני השתעשעתי בו, אבל אני לא הולך לעשות. גיד מה יהיה טוב, מה יהיה איתך במה? בוקר טוב, יום 2 מתוך לא יודע כמה. היום אנחנו מתחיל להכניס סאונדים, והדבר הראשון שאני מתחיל ממנו זה תופים. טוב, עכשיו אנחנו צריכים טמפו. אני לא אוהב את הסאונד קליק הזה. תן לי את הסאונד קליק של קיובייס, בבקשה. תכלס כדאי שנחשוב קודם על פתיחה. Approximately 10 hours later. החלק הבא שלנו הוא בס, ולשם כך אנחנו נצטרך בס וגם כבל. טוב, יש לנו בס. אני הולך לשים ויברופון בבית הראשון, ושימו לב איך בשנייה זה הופך להיות מוזיקת בלשים.
פסנתר. הרבה פעמים אני אקליט את הפסנתר שיש לי פה בסלון, אבל הפעם אין לי כוח, זה פרויקט כזה קצר, ואני פשוט רוצה לעשות אותו. רק רציתי להשוויץ קצת במגבר הסופר אדיר הזה שלא שייך לי ושאני מקליט אותו עכשיו. זה רולנד ג'אז קורוס מ-86 נדמה לי. אני מקליט אותו עם SM57. אני לא מבין גדול בזה, אז אני פשוט הולך לחפש את המקום שנשמע הכי טוב, כי הצבה של מיקרופון מאוד משפיעה על הסאונד. הגיע הזמן להקליט שירה, אני קודם כל מקליט את השירה ואז מקליט את קולות הרקע. בקשר לשירה יש לי תמונה כללית בראש למה שהולך לקרות, אבל אני משאיר הרבה מזה לאיתור כי ג'אז. לא הולך לצלם את עצמי שר, נתראה אחרי זה. עכשיו, אני בן אדם שמקליט קולות הרבה, על בסיס כמעט יומיומי, אז סידרתי לעצמי פה מיקרופון שפשוט יושב כאן, כל החיים שלי, ואז אני פשוט יכול להקליט קולות מתי שבא לי. יש לי רעיון? קל. לרוב אני מקליט קול יותר מפעם אחת, כדי ליצור אפקט של הכפלה. אבל היום אני חושב שאני אקליט קול רק פעם אחת, בשביל ליצור את האווירה הזאת של אנדרו סיסטרס, כל הלהקות האלה שהיו פעילות ב-30s, 40s, אין לי מושג, אני חייב לפתור את ההיסטוריה שלי. יש לי, אני עושה כזה, הוא עם... עכשיו, אני רוצה להשאיר את הפזמון בשלושה קולות, ואני חייב ללמוד את הקולות כמו שצריך, כדי שאני אוכל להשאיר אותם בביטחון. בעיקר בגלל שאני מקליט קול אחד רק פעם אחת. איפה כל החברות שלך? אני רוצה לראות ידיים, תגידי מה יהיה הסוף איתך, ולא יורד על הברכיים. אני אגיד עוד משהו סופר חשוב לגבי קולות. אם אתם לא מקליטים קולות מהסוג הזה לפחות, כך שהפרייזינג טייט לגמרי, זה פשוט לא יעבוד, זה לא יישמע טוב. תשגיחו על זה, זה אחד הדברים הכי חשובים שיש. זהו, אני חושב שסיימתי להקליט הכל. עכשיו כמובן נשאר לי לעשות מיקס, לעשות את הוידאו, מאסטרינג, כל הדברים האלה. בכל מקרה, אם עוד לא שמעתם את התוצאה, כמובן יש לינק בדסקריפשן. אם אהבתם את הסרטון הזה, תנו לי לייק כדי שיותר אנשים יוכלו לראות אותו, ותרשמו לערוץ אם עוד לא נרשמתם. וזהו, אני אראה אתכם פעם הבאה.